השקית הזאת? לוקן אותה. זה מצחיק. זריקת, הזריקת, זה כמה פתט. כן. כמה פתט. מוריס כמה פתט כל המחלקה הזאת. למה צופה צוחק על דבר כזה? כי הוא אומר, אוי, תודה לאל שזה לא אני. כשאתה רואה את זה כאן, זה מצחיק. כן. בחיים? על ההיסטור. בחיים זה, זה על ההיסטור. פתח את הבגש. מה? חיים מצליפים בו. זה מה שקורה למוריס כל הזמן. אובססיה. אובססיה, אובססיה, אובססיה שמתנפצת. אנחנו לא יודעים בכלל מה יש בשקית. אנחנו כן יודעים, אני יודע. הביטחון שהוא הלך עם זה. כן, כן, זה הכי מצחיק. הוא לא מקשיב לאף אחד. היא מתחננת אליו, היא מתחננת אליו, יותר מזה, היא אומרת את האמת. זה הקריירה שלי. מוריס, בבקשה, זאת הקריירה שלי. אנחנו צריכים את זה דרמטי, אבל זה יוצא מצחיק. כן, זה מה שעוד יותר כיף. תן לי את הנשק שלך. מעיפים אותו מהמשטרה. מאבד את ה... זה הדבר היחיד שהיה לו להישען עליו. היחיד. זה הצד המטומטם. לכולם יש צד מטומטם. אם את זה אפשר, אפשר לסיים עם זה, כאילו. מה זה, זה פאנץ'.